ארבע עונות, לא יותר, לא פחות. כתבה ריקי זקן. יש לי 12 חודשים בשנה, ויש לי מנגינה לכל עונה. יש לי 4 עונות, לא יותר, לא פחות. כל עונה מגיעה בזמנה. קיץ, חורף, סתיו, אביב, לכל עונה יש לי תחביב. בכל עונה אעשה משהו חביב. ארבע עונות, לא יותר, לא פחות. שיר לקיץ, כתבה ריקי זקן. הקיץ הגיע לדגדג באף. הקיץ הגיע, חש כל ענף, חש כל כנף. הקיץ הגיע על כל גל אף. קיץ ממהר אל החלון, קרן בא בססון. נכנסת עוד רוממותה, השמש אין מלכה כמותה. בקיץ טוב, כתבה ריקי זקן. בקיץ טוב זורח, בקיץ על המצח. קיץ בא לחוף הים, החוף עומד אדם. שט הסירה בין הגלים, והגלים לה צוחקים, והדגים מדגדגים. שחפים חגים וצוללים, ושוב לשמש הם עולים. ושעת הסירה בין הגלים, והגלים מתגלגלים. בקיץ טוב אל ים ומאדם. קיץ בא אל חוף הים. מתחלפת עונה, כתבה ריקי זקן. אם אפגוש בענן אשר מוריד את הגשם, אומר לו שלום, אני הוא הילד. אפסק נא, כי מתחלפת עונה. אם אפגוש בשמש אשר את החום מפיצה, אומר לה שלום עם קפיצה.
אני הוא הילד, והנה היא קרצה. אומר לשמש, שוב הנה, היא מתחלפת, עונה. אני הוא הילד, המצפה לבואה. נחליאלי מתגלה לי, כתבה ריקי זקן. נחליאלי ושמו אלי, מתגלה לי ונראה לי. ממקום רחוק אחר, סיפורים מגיע לספר. נחליאלי ושמו אלי, הסתיו הגיע, הוא קורא לי. אלי, אלי, נחליאלי, אני קורא, והוא עונה לי. נחליאלי קופץ לו עכשיו, שמח בסתיו. סתיו, כתבה ריקי זקן. היום התעוררתי, בכלל לא הבנתי אם חם לי, אם קר לי. זה היה קצת מוזר, השמש קרצה, הענן שר. לרגע חם, לרגע קר, לא הבנתי שום דבר. הלכתי, יצאתי, לשאול את הפרחים, בוודאי הם יודעים. הם יוכלו לגלות לי, הם יוכלו להסביר, מה פשרו של מזג האוויר. לא הצלחתי לבחור ולא לקבוע, האם לקחת צעיף, האם צריך כובע. זה היה קצת מוזר, לרגע חם, לרגע קר. נחליאלי עבר. הפרחים ידעו לענות, הם אמרו יש לנו ארבע עונות. תמיד לפרחים יש את כל התשובות. תמיד יש לנו ארבע עונות.
שמש של חורף. כתבה ריקי זקן. אני והשמש, חברתי הטובה. אני והשמש יצאנו היום בעקבות אהבה. בין אבנים קטנות צומחת חבצלת, בין הסלעים מחייכת רקפת. והרי השמש מטיילת, חברתי הטובה. מפזרת מטובה לסביבה. וכך פתאום, באמצע היום, אמרה היא שלום. אמרה שהיא צריכה ללכת לה ודי, והשמיים נפתחו כך מעליי. אמרה שהיא צריכה ללכת לה ודי, והשמיים נפתחו כך מעליי. חורף, כתבה ריקי זקן. מטפטף על הראש ומטפטף על האף. ועוד טיפה נוגעת בצוואר. וזה קר, מצחיק ומאושר. שואל את החורף, האם חולף או נשאר? כי אני רוצה שיהיה חורף גם מחר. ותבוא עוד טיפה על הראש, על האף. ועוד טיפה על הצוואר. וזה קר, מצחיק ומאושר. חורף טוב, כתבה ריקי זקן. הנה בא החורף הטוב, עוד חורף לאהוב. חורף קר וטוב, חורף רטוב. הנה בא עוד חורף לסיפורים חמימים.
ציפורי שבלולים, אשר לקיץ מתגעגעים. הנה, בא עוד חורף ויצאו הפטריות. פטריות חגיגיות, בגשם הן רוקדות, שיר לגשם שרות. הנה בא הגשם להשקות את השדות. הנה בא עוד חורף, צעיף על העורף, בא עוד חורף, עוטף. הנה בא החורף הטוב, חורף קר ורטוב. חורף לאהוב. חיפושית וצב בגשם, כתבה ריקי זקן. לפתע הגשם וחיפושית קטנה עוברת. קטנה, מסכנה. אויה, שכחה היא מדריה. במקרה עבר שם צב, מדריה תלויה לו על הגב, קורא לחיפושית שתצטרף אליו. תחת מדריה הצטופפו, התחבקו, סחו שיח קל והגשם חדל. שיר לרוח, כתבה ריקי זקן. יצאתי החוצה להרגיש את הרוח, והיא נעימה. הרוח לוחשת לי באוזן מנגינה. ותווים לה דורמי, מי בא לשיר עם הרוח? מי בא לשיר עם מי? הרוח נושבת, פנים מלטפת, ולא אכפת אם היא מעט מקררת. הרוח לוחשת לי באוזן מנגינה, ותווים לה דורמי, מי בא לשיר עם הרוח? מי בא לשיר עם מי? בא אביב, כתבה ריקי זקן. כמה טוב שבא
אביב קורץ אל הקיץ. קל לראות שבאביב הפרח נדיב. ליד יונק הדבש יושב פרפר נרגש, סס לו סס, אף לו אף. ילד רץ לו אחריו עם ידיים לצדדים, הילד רץ נזהר על הפרחים. והילד כמו הפרפר נרגש, סס לו סס, אף לו אף. נכרח לו על קצה האף, הילד נינוח. שמח באוויר, ציפורים שוכחות מהקור, זוקפות מקור, שרות בדרור. שיר קולח, שיר מרגש, סס לו סס, אף לו אף. לכל אדון וגברת מאחל חג שמח. באביב הזה כתבה ריקי זקן. גם אני ריחי יפציע ויגיע לרקיע, והשמש לביתי תגיע. באביב הזה אצמח לגובה ואקטוף כוכב לילדה אשר אוהב. גם אני אפצח בשיר, העורב ישיר עיני. נפצח יחד אגוזים אשר נשרו מן העצים. גם אני אטייל ארכי השחקים, לביתי יגיעו הציפורים. יביאו את השמש על גבן מרחוק אליי קרוב. באביב הזה אחגוג יום חופש, יום של חג, אשלח ברכה לילדה אשר אוהב. גם אני רכי יפציע ויגיע לרקיע, והשמש לביתי תגיע. באביב הזה אצמח לגובה ואקטוף כוכב לילדה אשר אוהב. חג אביב שמח, כתבה ריקי זקן. אביב בפתח מריח כל פרח. אביב שמח את הלב פותח, מרחיב ישונים את הלב ממלא בפרחים. שלום לכולם, מפזר עם פרחים. אביב בפתח, שלום מפזר, מפזר אבקנים.
חג אביב שמח, על גבי הרוח, שלחים. חג אביב שמח, מברכים. עונת אהבה, כתבה רקב זקן. כל עונה היא עונת אהבה, כל עונה חביבה, טובה ונעימה, כל עונה מתאימה. כל עונה היא עונת אהבה הטובה ביותר, לאהוב חבר. כל מזג אוויר הוא סביר, חמים או קריר. עונה באה וחולפת, ואהבה תמיד נשארת איתנה כל עונה.